יום שישי בערב יוצאת להסתובב, סצנה מבאסת, הפלסטיק מככב. אוף, הילדים הארורים האלה! מה זה? מה? מה? קיבלתי אוזניות בחינם? מה? Oh my God. היי דן, מדבר גוסטבו נון. בחרתי בך לבצע שוט בסופר גולן. כשתגיע למקום, יחכה לך אופניים עם ציוד. משימה זו נדרשת ממך המון מאמץ. בהצלחה דן. המטרה, 4 חמצוצים. אהלן. שלום שלום. תגיד גבר, יש לכם פה שירותים? כן בטח, תמשיך ישר עד הסוף ואז ימינה. תודה רבה. בכיף. המשימה הזאת ואפילו לא השאירו לי אופניים. תעשה לי 4 חמצוצים. כן בטח. זה עשה 2 שקלים. יאללה, סיימת. מה זה? מה זה זה? זה השקל הכי מזויף שראיתי בכל החיים שלי, נודר. נכון, אתה צודק. זה לא שנקל. נהגתי לי בקלאסה באוטו החדש,
מהבסה, הייתי די נרגש. עצרה אותי שוטרת, ביקשה את הרישיון, נתתי לה ניירת וגם את הטלפון. המשכנו עוד הפעם בכביש של איילון, הפעם בלי מדים וגם בלי ביטחון. נסעתי על 200, עקפתי בשוליים, ואז בעיטוטים לי מסמנת לא מתאים. תוכלי עליי לסמוך, בטלי לי את הדוח, למרות שאת שוטרת תוכלי עליי לסמוך, כי יש לך ממדים, את סקסית במדים. נדלקתי השוטרת, הרסה לי את החיים. עכשיו אני זהיר ולא עושה כבר שריר, נוסע בסבבה בכל פינה בעיר. היום יש לי פרוטקציה, אך יש לזה מחיר. אם לא למדתם לקח, שימו שוב את השיר.